טוב, ברשות רבותי היקרים והאהובים, ציבור הקדוש איתנו, וגם מי שאיתנו בשידור, יבורכו ועליון. השיעור של היום יהיה מאוד מעניין. דרכי השגה מספר 2. אתמול בחיפה היה דרכי השגה 1, היום יש 2, אני מקווה שבהמשך זה יעלה כסדרה. ויש לכם זכות שאתם שותפות בזכות יוצרים שסדרה מעניינת. ומה הקשר עכשיו? אז העניין הוא שימים מסוגלים מצד קדושת הימים, שאנחנו עדיין בהערה של חג השבועות, כבר דיברנו על זה, שבחג התורה הקדושה ציוותה אותנו, ששלוש פעמים בשנה יראה כל זכורחת פני אדון, אדוני אלוהי ישראל, שנצטווינו לעלות לרגל שלוש הרגלים בשנה, פסח, שבועות וסוכות. בפסח, אנחנו זוכים להביא קורבנות שקשורים לפסח, עולת ראייה, לירו פני רקם, שלמי חגיגה ושמחה. סך הכל, שלוש קורבנות מינימום. חוץ מאשר נדרים, נדרות, כל מיני זכויות שמסתברים במשך השנה. בסוכות גם כנ"ל, יש לנו גם שלוש קורבנות של עולת ראייה, חגיגה, שמחה. אבל מלבד זה, עוד כמה קורבנות שמצטרפים. עכשיו יש קורבן נגיד פסח, עושים בערב פסח, חגיגה עושים בערב פסח. למה עושים חגיגה בערב פסח? תחילת הסעודה עושים קורבן חגיגה. ולקראת חצרות, סמוך, עושים קורבן פסח. כי קורבן פסח מצוותו שיהיה נאכל על הסבא. ביתר הקורבנות, אז שישה ימים שיכול המועד להביא קורבנות. אותו דבר כנ"ל, בסוכות יש לנו שישה ימים של תשלומין, של תוספת של חג. מושפיזין די יצחק, די יעקב, די משה, די אהרון וכו'. אבל בחג שבועות יש לנו רק יום אחד חג, ואין לנו שום אחיזה בחומר. אין לנו חול המועד. אז כתב הרמב״ם, לכן יש שישה ימים לתשלומין. בזמן הזה לתשלומין היינו מזין בסיוון, שהוא למחרת הפסח, לדידן בני ארץ ישראל זה נקרא איסרו חג. ולכן הוא בני חוץ לארץ, זה יום טוב שני של גלויות, אחר כך ח', אז יש לנו זין, ח', ט', י', י' א', י' ב', שישה ימים. שישה ימים האלו לתשלומים של הקורבנות. אז שישה ימים האלו נמשכת הערה גדולה וחשובה של הקורבנות, של חג שבועות. אז נכון שיש קורבן שאדם מביא אולי בערב רק שמגיע, אבל מה לחיים האלו? זה הסיבה שלא אמרנו, תחלנו כל הימים האלו, וגם אחר אנחנו לא נאמר. עד שנשלים י"ב בחודש, עד שנגיע ליום י"ב שזה היום השישי. לכן זמן הזה מסוגל לפלח כמה וכמה חלקים בדרכי ההשגה. אתמול דיברנו על עניין שצריך לנצל את התקופה הזאת, של עקבתא דמשיחא, שדווקא בשל החושך יחסי ארץ שהתפשט בתקופה הזאת, אז דווקא עכשיו אפשר להגיע למדרגות מאוד מאוד נדירות. ובאנו כל מיני דיבורים בזה שהביאו בספרי חסידות. גם רבי שמעון בר יוחאי שהביא בזוהר כמה דיבורים אדירים, גם הבעל שם טוב הקדוש, גם רבי פנחס מקוריץ שהביא שבדורות שלנו אפשר בקלות יותר להגיע למדרגות של רוח הקודש, מה שלא היה אפשר בדורות קודמים אלא בתורך גדול מאוד. ודווקא עכשיו אפשר להגיע למדרגות מאוד מאוד נדירות. לכן צריך שאדם ינצל את הזמן, בזמן מסוגל. וכל הציר סבב סביב זה. היום אנחנו נטפס קצת יותר, נתקדם קצת עד כמה וכמה צעדים קדימה, ובבחינה שבעומדנו שער החצר הפנימית, במסילות אל הנפש, בטרם שניכנס פנימה להעמיק ולחקור בעבודת החסידות בפרטות, אז אולי נפתח ובעזרת השם ביחד נקדים כמה הקדמות, שדרכם נוכל אולי והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ויסלול לנו דרך להבין
ולו במעט בדרכי החסידות, ליסודות מוצקים שעליהם עומד העולם של כל תורת החסידות. ובאמת, בספר הקדוש צבאות הריב"ש, הביא איזה נקודה של עיקר גדול. אומר משם הזוהר הקדוש, איתה בזוהר, דאבת ראות הדימיס כנה, ויחשוב שהוא עני. מדבר תמיד בדברים רכים ותחנונים כמו עני. יש בזוהר במקום אחר. דוד המלך היה חוקר. איזה תפילה יותר אהובה, איזה תפילה יותר חשובה, איזה תפילה יותר רצויה לפני השם יתברך. אולי מלך, יש לו חשיבות, נשיא, גאון, עשיר, כל מיני דרכים. מצאנו תפילה למשה, תפילה לדוד, שהוא מלך, משה נביא, דוד מלך, תפילה לעני. דוד המלך זיהה שהתפילה הכי גבוהה זה התפילה של העני. אומר הזוהר הקדוש, פשט בגדי מלכות, לבש בגדים בלויי סחבות, בשביה גרמה מסכנה דיועניה, עשה עצמו עני ומסכן, ומתחיל להזיל דמעות כמיים, ומתחנן לפני השם שירחם עליו. נגלה עליו הקדוש ברוך הוא, דוד, ולאו מלכה אנט, מה אתה לא מלך? שם הזוהר מפליג מאוד בשבחה של תפילת העני. מה מיוחד בו? המיוחד שלו שמתפלל בשברון לב. לב נשבר ונדגה, אלוהים לתבזה. בספרנו הדל חלב הארץ חלק שלישי. בחלב הארץ חלק שלישי, ממש על ההתחלה, בעיון הראשון במיטב הארץ. זה פרק ח' סעיף א', במיטב הארץ שם. בנו כותרת, החילוק בין לב נשבר לעצבות. לב נשבר, אלוהים לא תבזה. לב נשבר, זה אחד מיסודות המדרגות לעלות ולהתעלות בדרכי החסידות ובדרכי עבודת האל יתברך. אבל, מאידך עצבות, זה אם כל חטאת, שורש כל הנפילות, והיה מוסיף אבא הרב על תורתו של רבי יוחנן מיכאל זכותו לגן עלינו, אין עצבות שאין בה כמה ניצוצי כפירה. וזה חילוק דק מאוד, תראו שם, במערכות הערכנו הכותרת שלמה, גם החילוק המהותי בתורת הנפש. חלק ג' של חלב הארץ, כולו עוסק בנושא של שמחה. מהות שלה והמשמעות בעבודת השם. אז שם ממש פירקנו את השמחה לצד העצבות לגורמים ממש. בסייעת דשמיא, ובעזרת השם שם זה נדבר ממש יפה. בעניין, לב נשבר עניינו הכנעה. הכנעת הלב זה הדבר הגדול ביותר. והכנעה זה בסיס מרכזי ומהותי בנפש להשראת שכינה. וזה העניין שהתבודד תמיד במחשבתו עם השכינה. השכינה הקדושה ממשיכה הערה בכל אחד ואחד מעם ישראל. כמו שכל אדם בעולם יש בתוך המשכה באיזשהו התנוצצות מאבא ואמא שלו. למה? כי אבא נתן חלק מהותי, ואמא נתן חלק מהותי. על דרך שאמרו בגמרא הקדושה, שלושה שותפים באדם, כך אמרו גמרא נידה, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. אותו דבר, גם השכינה הקדושה. השכינה הקדושה נותנת חלק מהותי באדם. אין יהודי שם בו בחינה מהשכינה הקדושה. בכל איש זכר, על פי הקבלה, יש התנוצצות מהאות וב. אות וב זה קודשה ברוך הוא. שתבח שמו. בכל נקבה, אישה באה מישראל, יש התנוצצות משכינת עוזנו. שכינת עוזנו באה לידי ביטו מתבטאת באות האחרונה שבשם. שאדם זהיר, זה הסיבה שאדם זהיר בכבוד אשתו, אז השכינה תמיד שורה בבית. לכן אמרו בבבלי, בניגלה כמה פעמים, לא למי אדם זהיר בעונת אשתו, שבתוך שעונתה קרובה, דמעתה מצויה וכל יום. דמעתה מצויה, עונתה קרובה. הונאתה קרובה וכו'. והנקודה הזאת היא ממש מהותית. לכן פגשו אנשי מחוז התרבה
היה רב שלהם, רב של העיר, והעניות קשה מאוד. אז אמרו לו, מה עשים העניות הזאת? אמר להם, הוקירו לי נשייכו, כי יחידי לתיאטרו, תכבדו את נשותיכם, הידי, זה תתעשרו. יש מקומות שלא אמרו ככה, אמרו, עשר תעשר, יש מקומות שאמרו עוד כל מיני סגולות, אבל כל מקום לפי העניין, אבל אחד מהשלבים המהותיים בנפש, זה לכבד אותה מאוד, למה? כי בכל אישה יש המשכה מהשכינה הקדושה, ובכל איש יש המשכה מבחינה שקודשה בריחו, אז שהיא מכבדת אותו, היא זוכה לכמה וכמה מעלות גדולות, וכמה מצוות חשובות שיש בזה, ושהוא נוהג בכבוד, זהיר בכבודה, הוא גם זהיר בכבוד השכינה הקדושה, מבחינה שהתנצצות שבה. זה גם אחד הנקודות המהותיות, גם במצווה מסוימת שנוהגת מדי פעם, העניין שצריך להיות בכוונה, כמו שכתב בנתיב מצוותיך בעניין הזה, אדמור הקדוש רבי יצחק אייזיק, כמובן שזה עניין של המשכה ישירה מהשכינה, ומשם, מהבחינה הזאת, שם שייכת הענוג. בעזר שבוע הבא, במהלך השבוע, בשיעור שיהיה כאן לאברכים, נתחיל לפתוח את העניין הזה, ושם נוכל לדבר בשיעור יותר סגור בעניין הזה. מכל מקום, העניין שליבו של אדם נכנע, אז יש, ככל שיש יותר רחמה, יש יותר כלים שיתגלה אור השכינה שבקרבו. אור השכינה כבר קיים ועומד בפנים, צריך רק לגלות אותו. ככל שאנחנו יותר נזכך את חלקי הנפש, האור הזה יתגלה יותר. שמתגלה האור הזה, מיותר לציין שכבר המתיקות, הנעימות, הערבות, היא כבר משתחררת. אחד מהדברים שגורמים שהאור הזה יסתלק, זה שאדם חוטא. למשל בשפה של היום, שאדם נכנס למקומות אפלים, למחשבות לא טהורות, לדברים שמגרים יצרה בנפשו, חד לשלום, חד לשלום, לאינטרנט לא טוב, למקומות לא טובים, או לא שומר את עיניו, או לא נזהיר מספיק בשמירת ברית קודש, לא זהיר בלשון הרע, מדבר לשון הרע, דבר שקר, רכילות, חוץ מאשר הנזק שיוצר בנפשו, עושה כמה וכמה מעשים קשים שיש להם השלכות, וזו הסיבה שיש מעין תמותה, פנימית, רוחנית, לבבית ונפשית, אצל הרבה הרבה אנשים. הרבה אנשים חסרי טעם בעבודת השם, חסרי מתיקות, חסרי ערך. הוא מתפלל, אולי הוא לומד תורה, ומקיים מצוות, אבל כמצוות האנשים מלומדה, ואפילו לא. למה? כי חסר לו החיות והטעם. ניתה לחשק. ירד החשק, למה? בגלל שנזדהה משהו. כמו שנעשו כמה וכמה מחיצות בין האדם לשכינה. אבל שאדם זוכה להפריד אותם מחיצות ממנו, הוא יזכה למעלות רבות מאוד. ולכן אומר הזוהר הקדוש, יחשוב שהוא עני, למה ליבו נכנע? זה לא משנה גם הכסף יש לו. אם ליבו נכנע, שפל, הרוויח. חסר שלום, ליבו לא נכנע, מה זה שווה? ועיקר קבלת התפילה תלויה בהכנעה. גם עיקר הטהרה, הבאה על ידי המקווה, תלויה במידת ההכנעה של האדם. ככל שליבו יותר נכנע, אז הוא זוכה יותר להיות קרוב להשם ילבר. קרוב, אדוני, לכל קוראיו, לכל אשר, קראו באמת. אחרי שיש את שלב ההכנעה, התבודד תמיד במחשבתו, עם השכינה התחבר, עם אור אינסוף ברוך הוא שמתגלה בתוכו. שלא יחשוב רק באהבתו אותה, תמיד שהיא תדבק בו. שלא יחשוב רק באהבתו אותה, תמיד שהיא תדבק בו. כלומר, אולי נקדים לזה זוהר אחר. נקדים לזה זוהר כי תצא. שם הזוהר שואל שאלה גדולה מאוד. זוהר קדוש. כמה ישיבות קמו בעולם? כמה מרכזים של תורה? כמה בתי כנסת? כמה מפעלי חסד ועזרה? כמה קירוב לבבות? כמה מקומות אדירים של צדקה וחסד? כמה דברים נפלאים ביותר? ואיך יכול להיות, איך יכול להיות ואיך אפשר ואיך ייתכן שמשיח צדקנו לא בא, כיצד ייתכן, איך יעלה לדעת. אני עושה חשבון רק לפני 40 שנה והיום, קחו רק ב-40 שנה אלו, לפני 40 שנה כמה בתי כנסת היה בכל עיר, כמה היום, כמה ישיבות היו, כמה היום, כמה כוללים היו, כמה היום, כמה תלמודי תורה היו, כמה היום, כמה מפעלי חסד, צדקה, בעזרה, בקירוב לבבות היה, וכמה היום. לא, היום כל רחוב יש לך, בלי מספר.
פעם היה 3 בתי כנסת ברחוב, ויקורנו רחוב של בתי כנסת, היום 30-40. עוד הקורנה בכלל הפכת כל העולם לבית כנסת אחד גדול. כל החניון הפכה להיות בית כנסת, כל החצר הפכה להיות מקום של תפילה, הכל. כל כך הרבה זכויות יש בעם ישראל, כל כך הרבה צדקות, כל כך הרבה חסדים, כל כך הרבה רואות קבע, כל כך הרבה דברים נפלאים שיש בעם ישראל. אז איך יכול להיות שמשיח לא בא? זו שאלה קשה. שאלה של הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, נכון, תשמעו את התשובה, חלק מותר. נכון, יש הרבה הרבה מפעלי חסד ועזרה וקירוב לבבות, והרבה בתי כנסת, והרבה ישיבות, והרבה כוללים, והרבה בתי כנסת, הרבה זכויות. אמת. משהו אחד חסר. והוא מהותי ביותר. מהותי ביותר. מה חסר? כוונה תאורה לכבוד השכינה. יש מיליוני לומדים בפרט יוסף, מיליוני מתפללים. כל הכבוד, זה נפלא. כמה מתוכם אכפת להם רק מהשכינה הקדושה. מה שעושים לשם שמיים. לא בשביל פרנסה, לא בשביל כבוד, לא בשביל שום עניין, גם לא בשביל טענו, בשביל לעשות נחת רוח ליוצרנו, בפשטות ותמימות. וזה עיקר המחשבה שצריכה להיות באדם. גם לא לצפות למדרגות. אדמו"ר מקומנו כותב את מצוותיך, אלו שמתעלים ומתקדשים ומנסים להזדכך בכל מיני דרכים כדי להגיע מחד להשגה, קוראים להם עובדי עבודה זרה וטהרה. זה הגדרה חריפה מדי, אבל ככה זה. זה הגדרה מאוד מאוד עדינה. לכן, אשרי אדם שמאוד מאוד זהיר בנקודה הזאת. וזה עיקר המחשבה שצריכה ללוות אותנו. ויאמר תמיד במחשבתו מרבה שלתו, מתי יזכה שאיש קונאי מאור השכינה? תראו בבח, רבנו הבח, רבי יוסי סירקיש, הוא היה מוכר כגדול הפוסקים בדורו, הוא היה דור לפני הבא השם טוב, אבל האמת, הוא היה ראש הצדיקים הנסתרים. העולם לא הכיר אותו כצדיק נסתר, הוא היה ראש הנסתרים. כל דור היה דור שנסתרים, והיה הוא היה מצד אחד גדול לפוסקים של הדור, אבל היה ראש הנסתרים באותו דור. הוא היה דור לפני הבעל שם, לפני 300 שנה. הוא קראתה פורש לכל התור. נפלא ביותר. תראו, בבח, אור חיים סימן מנזיין, בדיני ברכות התורה. שם הוא כותב, שהשאיפה יש לי יהודי להיות, צריכה להיות, ובקרבנו ממש תחנה השכינה הקדושה. השכינה לא צריכה זה דירה מפוארת, צריכה לב טהור, לב נקי מכל פסולת, מכל פגם, מכל רבב של עוון, של חש, של שטות. השכינה צריכה מקום נקי, אומר הזוהר הקדוש, זה כך הוא לקשר חלקו שמי, שמכין דירה נעל הקדוש ברוך הוא בנשמתו. זה בלב שלנו, אז זה בן איש חי אבי, בכוונות שלו, משהו נפלא מאוד, זה הבאנו את זה בחיל הארץ ואף בסוף, כוונות המקווה, אז שם חוץ מכוונות, עשינו כוונות מעגל השנה, כוונה סביב השנה, לפי התאריכים, נגיד פסח, או עומר, שבועות, כל מיני תאריכים מיוחדים בשנה, לפי זמנים, וגלגל החיים, כל מיני מצבים של ברית, וחתן, ובר מצווה, וכולי, והוספנו כמה וכמה תיקונים, וכל מיני מאורעות ומצבים, במקווה. אז היינו שם, אחד מהתיקונים, בר מנן, יולותי מרזה תקלה בענייני קדושה וכל מיני עניינים. הבאנו שם הבן איש חי תיקון. חבן במקווה, יעשה כוונה, לפסוק לב טהור ברע לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור ברע, ראשי תיבות תבל. זה גם שם קדוש. שפה תיבות עבר. יתאר העבר הקדוש על ידי תבל. הבנתם? לב טהור ברע, ראשי תיבות תבל. לב טהור ברע. ראשי תיבות תבל. סופי תיבות, לב ב'. טהור רש, ברע א', עבר. בסדר? ראשי תיבות תבל, סופי תיבות עבר. לאלוהים ורוח נכון חדש. רוח נכון חדש זה סופי תיבות נחש בקרבי. בקרבי גימטריה שדי. מה העניין? כתוב בזוהר בתיקונים,
שהמוהל עושה ברית לתינוק, אז יורד מלאך הברית, זכור לו טוב, וחוקק באותו מקום קדוש, בתינוק בדם, חוקק שם שדי ושם הוויה. זה מבפנים וזה מבחוץ. כל עוד שהתינוק הזה לא חטא ולא פגם בקדושה שלו בברית קודש, אז שם שדי נמצא שם. אם שם שדי שורה שם, אי אפשר לאף מזיק להתקרב אליו. לא שדים, לא רוחות, לא עניות, לא כל מיני מזיקים, כל מיני עניינים שלא כדי להזכיר אותם. אפילו בגובה הראיות יכול להמית אויבי השם בפיו, כמו שכתב אורח חיים הקדוש, כי אדם קדוש באותו עניין יכול להמית אויבי השם אפילו בפיו, וזה עיקר הקדושה של האדם. ולכן הדבר הזה יותר קדוש ממזוזה ויותר קדוש מכל דבר אחר, ואסור להקל ראש בשום אופן בדבר הזה. הוא מגלה לנו כנראה סוד עצום, עצום ביותר, מגלה לנו כאן סוד עצום מאוד. כשאדם חוטא, למה הוא חטא? במה נגרע בחטא? כשאדם נכשל באותו חטא ידוע, לא עלינו, אז שם שדי מסתלק. במקום הוא, מי שורה? נחש, נחש הקדמוני. נחש הקדמוני נקרא בזה, הוא יצר הרע, הוא השטן ומלאך המוות. הוא המשחית, הוא יורד ומסתין, והוא עולה ומקט רגע לאדם. אז הוא שורה באותו מקום, ואז כל המשכה של האדם היא סיטרה אחרה ותומה קשה. לכן יובש גדול בנפש מלווה אותו כל הזמן. גם לימוד תורה שלו חסר חיות, או מלא גסות רוח או חסר חיות. גם המצוות שלו כמו מת מאלה חסר טעם. גם אופיינים בדרך כלל שמלא מחשבות זרות. לא יכול להתרכז בתפילה ולא בשום דבר ברצף. יש לו הרבה כיתויים. והשלב הראשון שצריך בקדושה להגיע לתשובה שלמה, ולגרום לשם שדי לחזור לשרות שם. כדי ששם שדי ישרה, צריך לפנות את הדייר המסואב משם, מזה דייר המסואב נחש, סלק הנחש ויצר משם. אז זה מה שעושה. לב טהור ברע, ראשי תיבות טבל, סופי תיבות עבר. ורוח נכון חדש, סופי תיבות נחש, שיפרד הנחש מהאדם, בכוח בקרבי, ויחזור לשרות שם שדי, שדי גמטריה בקרבי. בקרבי גמטריה שדי, בסדר? וזה הפסוק הזה יכוון באותה טבילה, בטבילה אחת פעמיים. וזה יועיל מאוד, מאוד מאוד יועיל. אבל העניין כאן, שאדם נמשך עם דת ההכנעה, ומכוון כל כולו להיות דבק בהשם יתברך, שכינת עוזנו. כל מצווה שהוא עושה, לימוד תורה, תפילה, תפילין, ציצית, איזה שיעור, איזה חסד, איזה צדקה, כל מעשה שהוא עושה, לשם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, להקמה שכינתה מהפרעה, להיות לעזר וסיוע, שכינה הקדשה, לעשות נחת דור ליצרנו. וזה גורם בדבקות אמת. גם אם יבוא לזה תאווה של העולם הזה, ירחיק אותה ממחשבתו, יצמצם אותה. סיפר לי פעם איזה ידיד אחד, שהוא הייתה לו חולשה גדולה לסופגניות. הוא יכל, מכילה לגמור רות מגש, אחרי חצי שעה, ההיסטוריה, לא משנה כמה שמה, 10 או 20 או 30, לא, כל בסדר. אתה מניח מלא, ישן מפני חדש תוציא, רק מחליף מגשים, הכל בסדר. היית שם מלא, לוקח ריק. הוא המיקסר, לא. אז אחד תפס את עצמו, בוא נה, זה מוגזם. ככה הוא סיפר לי. אז איך הוא יעשה? התחיל לפתח בעצמו גועל הדבר הזה. איזה גועל, והיה הוא הספדני, אני היה כמו עיוור. אבל פיתח גועל, גועל, ממש. זה 10 שנים, לא מסוגל לגוע בזה. אחרי 10 שנים שלא נגע בספדני, יחד, כן, נביס ככה ביד. וזהו. מה הוא עשה? הוא עקר את זה. הוא עבד על עצמו. הוא סיפר לי, בעל מעשה סיפר לי. תראו איזה יופי זה. להבדיל, באותו מבט, אם אדם ממאיס את אהבות העולם הזה. הרי מה נפשך? מה שצריך פרנסה זה פרנסה. אישה, ילדים, זה לא בחירה, זה חוב שיש לאדם, זה עול שיש לאדם. אכילה, מה שצריך, צריך, מה נעשה? זה לא פינוק, זה כלי עבודה, אין מה לעשות. זה כלים של העבודה שלנו.
שאדם תופס את זה נכון, אז הוא מקבל מבט חדש. וזאז יבזה את האהבה עד שיש שונא ומאוס אצלו. וירגיז יצר טוב על יצרה ותאוות. להגיע למצב שהוא משליט כל הזמן יצר טוב על יצרה. ובזה יחניים. שלא יהיה לו עצבות כלל. כשלא יהיה לו תאוות העולם הזה. לעד רבה ישמח מאוד מאוד משהו זוכה להכניע תאוותו. שמכבוד הבורא יתברך שמו. אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. נראית פשוטה, אבל יכולה להרעיש את השמיים. עכשיו, הגיע לאדם ארוחת צהריים. אמר עצמו, אתה יוכל, עכשיו אוכל חם, אתה עוד 5 דקות. 5 דקות, אף אחד לא מבין למה, אולי הוא עסוק. אבל 5 דקות האלו, יכולים לחפר לו על הרבה הרבה שנים, שפגם של אכילה אסורה. יש סיגוף, ויש תעניות. יש תעניות שזה עבודה אחת. יש עבודה של סיגוף שהיא גדולה 1,000 יודות מעבודה של תעניות. זה מובר בתניה בשם עץ חיים. ככה למדנו גם פיקוד של אבא. שסיגוף, על דרך שמור בשס, בבבלי, כל אכילה שנעתך גדולה ממנה, משוחרתך ממנה. נגיד, יביאו לך איזה דג מאוד מיוחד, ומצא חתיכה עצרת. ויהיו סטייק. בגדול עשו לך מגש עם 10 סטייקים, אתה גם מפרק את כולו, לא? מתחיל מצד, לסיים בצד. אבל אחד בצער, לא כי הוא סבא, פחת הכוח, הכל בסדר, לא? מקסר עובד. אבל מצד, שליטה עצמית. השליטה עצמית נראית קטנה. הדבר הזה יכול לחפר לו על כל מיני אכילות אסורות של 30-40 שנה, 70 שנה. זה דבר עצום, זה נקרא סיגוף, אותו דבר. הצמצום הקטן הזה מועזר, הוא שחט את יצר הרע של תאוות האכילה, בשביל דבר קטן. אותו דבר קדושה, אותו דבר בניינים שבכל דבר, שיש בו צד של החומר של הגוף, ישלוט עליו. היה, הוא אומרת, לאן, יקוד שמעוני, לאן הלל הולך, יגמול חסד עם דעלובתא, יגמול חסד עם העלובה הזאת, אם זה העלובה הזאת, זה הגוף. היה הלל כל כך, הוא שולט על הגוף שלו, מסר נפש על עם ישראל. אבל זה לא בא לבד. הוא הרבה שנים עבד על המידות שלו, עבד על הנפש שלו. היה מלמד תורה לתלמידים בישיבה, מהשמור את הבוקר, שעה מאוד מאוד מוקדמת, אולי בחצות לילה. הגיע הצהריים, מלמד אני נאלץ לצאת חצי שעה לאיזה גמילות חסד, מאיזה עלובה אחת. חשבו, מה זה עלובה? אולי יש איזה אלמנה, אולי משהו, לא יודע, זה דמות, לא ידעו. לענייה, בסדר, אמרו לו רבן, אולי אנחנו נלך, לא אין ברירה, אין בה, אני חייב ללכת בעצמי. מסוות שבו, טוב, בסדר, היה הולך, אם אחד הקבוע אחר אלף הולך, הוא הולך הרבה, אתה עושה נטילה את ידיים, אוכל משהו בחוזר, מברך בחוזר. רבן, אז תגיד לנו, הולך לאכול. מה זה, לא עלובה? אם אחר כך מישהו שבו בוקר לא אוכל רק עכשיו בצורה, אני לוקח אותה. אמר רבה רבי רמה לבא שלום, כזר אני עכשיו, הם חינכו את עצמם לשליטה מלאה. דרך אגב, השלב הזה שאדם עובר לשלב של שליטה מלאה בנפשו, זה שלב כבר מאוד מתקדם יחסית. מי שדיבר עליו בחסידות זה הרבי רייס, במאמר בעבר המלאק תפרש פחת. שם הרבי רייס מביא כמה וכמה מדרגות מאוד מאוד עמוקות, שדווקא על ידי זה ייכנס להגיע אליהם. זה שאדם מחנך את עצמו לשליטה מלאה. אנשים כאלו בדרך כלל בנקל יכולים גם אחרי הנישואין שלהם למשוך נשמות מאוד נדירות לעולם. בגלל שהם נוגעים בקדושה גדולה ויש להם שליטה מלאה, מביא אותם למקום מאוד מיוחד. לכן לא נכון להיות במקום הזה שנקרא בלי. אם ילד אומר בלו זהו, צריך לעצור את העולם. לא נכון, אז מה אם בלו? לא. לחנך אותם עבודה עצמית. לא כי אין, יש, לא חסר ולא יחסר בעזרת השם. הם מצד עבודת נפש שלהם. ועבודת נפש חשוב מאוד שהיא תהיה נכונה וממוקדת. יואב, אתה יכול להגביה את המזגן? קצת את כל המזגנים? תודה רבה. וזה נקודה של מפתח שחשוב מאוד שיהיה אותו. לעד רבה ישמח מאוד משהו זוכה להכניע את אהבת השם כבוד הבורא יתברך שמו. כמו שאמרו רבותינו, שמחים בייסור עמוקה. בזה כאשר לא יימשך את אהבת אפילו מחשבה, ויכניע אותה מאוד מאוד, אז הקליפות נכנעות לפניו.
כמו שכתוב בזוהר הקדוש, הוא בא לבב ולא ימשוך לרעות וליבה בדה. יש כאן סוד אחד גדול. אדם שמרגיל את עצמו לשליטה העצמית הזאת, אתם יודעים לאיפה הוא מביא אותו? אז יש כאן איזשהו איסורים. עכשיו במקום לאכול עכשיו, 5 דקות הוא מתעכב. יש כאן איזה צער, או בכל מיני עניינים אחרים. אבל הצער הקטן הזה, שעושה לשם שמיים, שם כבוד הבורא יתברך, לשלוט ביצרה שלו, להרגיז יצר טוב ביצרה, זה גורם לכך שאיסורים אחרים מרודים ממנו. מבטל מעליו כל מיני דינים אחרים קשים. תראו כמה מעלה יש ליהודי שמתאמץ בזה. הרי למדנו שיסוד ודרך החסידות זה להשתוקק לדבקות, דבקות אמת, ולהכניע את התאוות ואת החומר, ולמעלה את עצמו בשמחה. אז איך נגיע לדבקות? א', על ידי הכנעת החומר, ב', הידי שממלא את נפשו בשמחה. שתי החלקים האלו הם חלקים מהותיים ביותר. עכשיו, בבעל שם טוב על התורה, פרשת והתחנן בהערות שם, הערה כפתי תביא, מלמד איך תדבק נפשו בהשם, כפי שלמד הבעל שם טוב הקדוש וזה לשונו. עכשיו הוא הולך ללמוד תורה, להתפלל, לפני לימוד יחשוב, גאולי לפני כן. אז שימו לב, אז אתמול למדנו, מהשיעור של אתמול למדנו, שידי מעט טוב יכול לסלק הרבה הרבה מן החושך. בדור הזה עצם זה שאדם ישב ולא עבר עבירה, כבר נותנים לו שכר כי עושה מצווה. כי הדור מלא רע מצד המהות שלו, האוויר של העולם מלא רע, איפה אינטרנט היה לפני 40 שנה אינטרנט, מי שדע מה זה בכלל? כל הזמין, מה שפעם לא לקח חצי שנה, וכך 3 שניות. ואפילו אחרי אנשים לא חוטים. וזה כוח גדול. לכן, קודם כל, עצם העניין, נפרוש מכל צד של חטא ועוון, לשמר את עצמו. היום, עולים עוד קומה. אומר הבעל שם טוב, יחשוב קודם על לימוד תורה, או תפילה, מחשבה נכונה שמכין את עצמו, ללמוד לשמה, בלי שום כוונה זרה. כאשר הזהירו אותי לזה מורה גדולים בתורה ובחסידות ובראשו מדידי הרב החסיד ובישראל הבעל שם טוב. כוונה רצויה, קריבות תמיד הבעל שם טוב בלימוד לשמה, דבק עצמו בקדושה ובטהרה עם האותיות ברמק רבי משה קורדובירו בפרדס רימונים בעניין האותיות. הבאנו מזה בהלכות בחלב הארץ בכמה מקומות. בחלק ג' גם קצת הבאנו מזה בשופר הדהרה. שם מביא הרמק סוד עצום. וכל אות, אנחנו רואים אותיות א', ב', ג', אות קטנה. למעלה, כל אות היא בגודל שלא נתפס. בתוך כל אות יש עשרות אלפי עולמות. בתוך כל אות. בתוך כל אות יש עשרות אלפים של עולמות. העולם הכי קטן בכל העולמות זה העולם הזה, 5 מיליון קילומטר מרובע. בעולם הזה נחשב בפני העולם הכי קטן למעלה, כמו גרגיר חול. איך נחשב גרגיר חול? בפני כדור הארץ, ככה כל כדור הארץ נחשב, בפני העולם הכי קטן מעל. זה לא נתפס. ובתוך כל עוד יש אלפי אלפים, טילי טילים, זה עשרות, עשרות, עשרות אלפים של עולמות בתוך כל עוד ועוד. ובתוך כל עולם אותם אלפי אלפים עולמות, יש אינסוף מלאכים שמשרתים. וכל האינסוף עולמות האלו מצטמצמים בתוך פה של יהודי שאומר א', ב', ג', ד', או קוראים כמה מילים בסידור. מבינים כמה אפשר לפעול? עכשיו, כל אותם אינסוף מיליונים, מיליארדים, טריליארדים של מלאכים, הם חיים, ניזונים, מתקיימים, מתפרנסים, מתנועים, מתנהלים, בכוח כל מילה שיהודי קורא למטה בתמימות ופשיטות. לכן אפילו גרסה בתורה, גם בלי הבנה, פועלת ישועות בקרב הארץ. ואין דבר גדול ונפלא ונשגב בשמיים ובתיקון הנפש, יותר מאשר אדם שמתאמץ לנצל כל רגע בגרסה נכונה בתורה. גם אם הוא לא מבין, וגם שפה עילגת, ובפרט בדור שלנו, דווקא בזה
יביא את האדם במעלות גדולות מאוד. זה מפתח שאסור לפספס אותו. הוא מאוד חשוב הדבר הזה. מיכאל, בוא גם עותק. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. היא מהותית ביותר. יש בה משקל גדול. משקל מאוד חשוב לעולם. יוצא מכן שאי אפשר לזלזל אף פעם בעניין של גרסה. דרך אגב, בבעל התניא בהלכות תלמוד תורה, הבאנו את זה בחלק בארץ חלקים מתקדמים, מביא שיש שתי גדרים במצוות עשה של תלמוד תורה. יש גדר של מצוות עשה של והגית בו, ויש מצווה של ידיעת התורה. והחילוק ביניהם הוא עצום מאוד. המצוות עשה של והגית בו, זה עצם הגרסה, עצם האמירה, כמעט שפתה והווה מעשה. המצווה של ידיעה, תכלית הלימוד להגיע לידיעה שאדם מונח ויודע כל הלכה והלכה וכל פינה על בוריה. אם כי דווקא מילה שלפעמים לא כל העתים שוות, לפעמים אומרים לאדם תקופות שקצת ירדה, לפעמים מרבו שמחות, איזו חתונה של איזה בן, והוצאות רבות, כל מיני תרדות, ומעגלים שעוברים בחיים, גלגלים שעוברים על האדם, זה תיקונים שעובר, לא תמיד ליבו פנוי איתו. לכן בתקופות כאלו, גם הגרסה, גם בלי הבנה, יש בה תועלת גדולה מאוד. לפחות שיש חלקים שהגרסה בהם תועיל מאוד, נגיד כמו תהילים, כמו נגיד חי פרקי משנה כל יום, זוהר הקדוש של הסדר. ויש כאלה סבורים שבכל דבר יועיל גרסה. אבל בפרט בדור שלנו, שיש כל כך הרבה יצרים רעים וניסיונות קשים, אז כמה שאדם יזכה להתעלות, זה יביא את האדם למקומות נפלאים ביותר. ממש מקומות נפלאים ביותר. לכן אשרי אדם שהוא ממש מתאמץ בזה. וזו נקודה חשובה לטפס כאן הלאה. ואז זה אומר בעשנתו, כוונה רצויה בלימוד לשמה לדבק עצמו בקדושה ובטהרה עם האותיות. מבינים עכשיו מה זה אותיות? יש ספר, לפני 300 שנה, גאון קדוש וצדיק. מצבי הירש קנדר בלו. קו הישר, ספר נפלא נפלא. הוא מבין שאין לה מנהג ללכת לפני פסח לשאוב מים. למה? להפיית מצות. והם נוהגים לפני השקיעה להגיע אצל המעיינות, איפה שמיים, ולשאוב כמה וכמה דליים ולהביא איתם. והיה לה מנהג כל הדרך, לא דיבר שמי לבטלה, אלא רק לומר א', ב', מראים את הדליים של המים, כל הדרך לומר א', ב', ג', ד', ד', ו', ז', ח', ת', י', ג', פ', מ', מ', נ', ס', ח', פ', ס', ד', ק', פ', ש', ת', א', ב', ג', ד', לא עוד פעם. אבל מה זה הדבר הזה? שגיד משניות, לא, עצו אותיות. בפשטות ותמימות, למה? לתפיס קדושת האותיות במים. גם יש תיקון אחד, שסידר בן איש חי, ייחוד נורא מאוד, קדוש מאוד, שעושים בהשתתחות בקברי הצדיקים. פעם תלכו בזמנים מיוחדים, יתמזל מזלכם, בשעות נכונות, או שזה יהיה אחרי חצות לילה, לפני עמוד השחר, או שזה יהיה אחרי תפילת שחרית, בשעות הבוקר, לפני הצהריים. תמצאו כמה צדיקים, או מקובלים, או השמת שמבינים, יודעים בדבר הזה. תראו, תומכים מצד ציון של צדיק, ויגידו 22 פעם, כף בית אותיות על הציון של הצדיק. זה יהיה פשוט, א', ב', ג', ד', מה זה אומרים, מי ירצו מפניך, ואנחנו לא יודעים כלום בכוונות, ולא משמיעת בסודות, בכוונות, ובצירופי שמותיך הקדושים והתוארים, שיעלו אותיות הקדושיות עלו והצטרפו לשמות, והשמות, כל אחד לפי עניינו, בעלי זה יימשך על עמך בית ישראל שפע, כך וכך בכלל המעלה עניין עבדך בלמותיך, הוא זה שצריך שבע של בריאות, או רפואה, או פרנסה, או ישועה, או זה זיווג, לא, לבניו, או זה שלום בית, או קצת שכל, או כמה עניינים, וככה היו מושכים רגילים שוכשפים. בעצם הזכרת האותיות, עכשיו מספר שפעם הבאה שם טוב, התאמץ לעשות איזשהו מהלך, חשוב למען קירוב הגאולה, תראו כל זה מספר בחלב הארץ, חלק שלישי, חלק ג' ניסה מאוד לעשות איזשהו מהלך למען קירוב הגאולה, מהלך מהותי מאוד, ואז היה גאוי גדול שבעל דבר, הוא היה כבר בדרך רחוק, בטורקיה, הגיע שם בטורקיה, רצה להגיע לארץ ישראל ולפגוש את אורחיים הקדוש, והחיבור של שתיהם, להמשיך גאולה, איך?
אבל השם טוב היה בו נפש דמשיח, ולאור החיים הקדוש היה רוח דמשיח. אמר, אם יתחברו ביחד נפש ורוח, ימשיכו את הנשמה, ואז יהיה נרנה. נפש ורוח הנשמה, ואז הם יגיעו לה. ולא הסתיים מילתה. ואז הגיע השמה, פתאום שכח כל התורה כולה. כאילו התפרמת את הדיסק שלו. זה בא על שם טוב. מה שם טוב היה רואה מספר העולם והצפו. התפרמת כל הדיסק שלו. שכח לקרוא. שכח לקרוא. גם הוא היה איתו, גם הוא, גם הבן שלו רבי צבי, גם הבת אדל, צדקת. וגם איזה מזכיר שלו, זה שמעון אחד. ארבעתם שכחו הכל. לא זכרו כלום. הוא היה בקיא בכל התורה, בכל רזי עולם, בכל הסודות היקום. הוא הסתכל על צבי בחוסר אונים. הסתכל כל ההשגה שלו. ואז אמרו לו, צבי הבא, אנחנו זוכרים את האותיות? הוא כן. זה כן זוכרים, בוא נתחיל. תחול עשרות מאות פעמים, א' ב' ג' ד' א' ב' א' ב' א' ב', בום, חזר הכל. חזר ואז פעלו כמה ישועות. וניסיגו להם, אבל הם חזרו על עקבתם, הבינו שעוד לא הגיע שעה. ותראו מה זה כוח של האותיות. אחרי שאדם זוכה ללמוד תורה, ילמד מכאן שתי דברים. קודם כל כמה סכנה לפגום באותיות. יש חתם סופר, יש נתיב מצוותיך, עוד כמה ספרים שהביאו. הביא גם ידידנו בנציונאי זיק רבינוביץ' בפסקי תשובות. גם הביא מזה משהו. למה הרבה פעמים מתפללים ולא נענים? אדם מבקש רחמים על פרנסה, פעם בריאות, פעם זיווגים, ולא נענה. מה השורש? תשמעו טוב. יש לי כאן מים מינרליים, נגיד, כל אחד יקבל את זה ישמח, למה? מים טובים, זה משתה יקבל שמחה, אבל ברמינה אחד ייקח מים מהביוב, יכול להיות שהיו פעם מינרליים, אבל הגיעו לביוב, יש לזה שם של ביוב, אבל זה היה מים מינרליים, אבל זה עבר דרך שופכין, זה נהיה שופכין, להבדיל, בדיוק ככה הנקודה, בדיוק ככה הנקודה, זה מפתח מאוד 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 גדול. מאוד מאוד גדול. מים מינרליים, יש להם מעלה, כאשר הם מינרליים וסטרילים. אבל אם יתרבבו עם מים אחורים, נהיים אחורים. אותו דבר, הפה שלנו זה צינור להגיע עד השכינה הקדושה. עד האינסוף ברוך הוא, עד כל המקורות של השפע. אבל שאנחנו מעבירים באותו צינור זבל, יש טעם של זבל. זה הסיבה, כותב שם הרב, למה אסור לדבר בבית הכיסא. יש בשן הפוסקים מקובלים שד של בית הכיסא, שין ד' שנמצא בשירותים, כל שירותים. ושמדברים שם, הוא נתפס באותיות. נגיד למשל, אמרת עוד א', ג', ס', ב', לא יודע. אפילו רק כמה אותיות. באותיות האלו נתפס שתן טעם לפגם. תכף תזכיר את האותיות האלו בתפילה, הן מסומנות. תראו לעצמכם. לכן הם נזהרים שלא לדבר שם. תראו לעצמכם באיזה דקויות הם התנהגו. אפילו ככה. כמו חומר, לא חז השלום פה דובר נבלה, לא שקר. מלאז שרבי נחמן הקדוש כתב, כל שקר שאדם אומר בפה שלו, דוחה 100 פרנסות. נגזר עליו 100 פרנסות, 100 עסקאות להרוויח, שקר אחד, דוחה 100 פרנסות. תראו לעצמכם מה זה. וכן הלאה. לכן אותו דבר לשון הרע. וכן, גאווה, גאוות הלב. אלו דברים שבופו אותם, בלי להתכוון, סותמים אלפי שערים. אז זה לא שהעולם מזיק לאדם, האדם בעצמו מזיק. הוא בעצמו מזיק לעצמו, לכן השלב הראשון בעבודה זה למנע את ההזק. לכן הכוח של יהודי זה הפה שלו. תראו מה שאמרו שם, אומה זו כוחה בפיה. מה זה אומה זו כוחה בפיה? עם ישראל, איפה הכוח שלנו? הכוח שלנו זה בפה שלנו. איך?
אז גמרא, גמרא סוטה, ממחד, אולי מדרש תהילים, תולעת שני, מה התולעת זו? אין לה לפיה, כך ישראל, אין לה לתפילת הפה. תולעת שני ששלמה המלך רצה לבנות בית המקדש, יש לנו כלל הלכה, גם הלכה ברמב״ם, סור מזבח אבנים לא תניף עליהן ברזל, על המזבח סור להעביר ברזל. אז איך תעשה? הרי מזבח זה אבנים חלוקי נחל, נחתל את אשת השיש בלי ברזל. סכין אחת דמי, איך תעשה? איך תעשה? זה שיש. צריך כלים מתאימים, לא? איך תחצוב את השיש מההר בלי ברזל? איך אפשר לחצוב בלי ברזל? אה? סליחה, אני לא שמתי לב. איך תחצוב את האבנים האלו? הקדוש ברוך הוא ברא תולעת מאוד מיוחדת, נקראת תולעת שני. יש לה רוק, מחילה מהכבוד, יש לה ריר. מעבירים אותה לאט לאט, מה שאתה רוצה לחתוך. יש לך סלע בגובה 100 מטר, אורך 100 קילומטר, מה שאתה רוצה. אתה מסמן מה שאתה רוצה לחתוך, דוש עם איזה חוט, איזה משהו, מעביר אותה לאט לאט. לאט, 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 והיא מפרישה עריר, מעביר אותה בקצב על הפס שאתה מסמן. אתה מוציא אותה מהצד השני, פאק, כמו לייזר, 100 מטר עד למטה, חלק. יותר חלק מזה אין. ואתה עושה אותו דבר לכמה זוויות שאתה צריך. וככה היו חותכים את האבנים של בית המקדש. תסתכל, תגיד רגע, רגע, התולעת הזאת כמה היא גדולה? קרה קטנה, כמו ראש אצבע. ראית היא קטנה, כמו ראש אצבע, והיא חותכת כאלה סלעים. איך? עם הריר שלה. אני בחצי אצבע מועך אותה, מולל אותה, מפורר אותה, לא משאיר לכלום. מי יותר גיבור, האדם התולעת? התולעת. אפילו האחי, היא עושה דברים שאף אחד לא יכול לענות על הדעת. אומר הרב, שים לב, ככה זה עם ישראל. אנחנו נקראים כבשה בת 70 זאבים. תראו כמה ישמעאלים מסביבנו. כמה מיליארדים ערבים ונוצרים בעולם סביבנו. כל מיני כתות, עמים ולאומים. השתבח שם לעד, כבשה בת 70 זאבים. אמרו לה, נתאמה על הכבשה, אמרו לה, נתאמה על הרועה. רועה והכבשה. כמה אנחנו מוקפים. אתם מבינים שב-15 שנים האלו, שלחו עלינו אולי 30,000 טילים. כולם שטחים פתוחים? כמה שטחים פתוחים יש? כמה שטחים פתוחים? כמה פעמים נפל מול הבית שלי? מול הבית נפל טיל בחניה, אולי 80 רכבים מזה בחניה, ואחר עשה בור חצי מטר ולא התפוצץ. אמרו שטח פתוח, בטח פתוח, ושמונה בניינים. נקרא שטח פתוח. ניסיחה שמחולת עמנו. זה פחד פחדים. גם שנפל איזה בית, בדיוק לא היו בבית, בדיוק בדיוק, מה, כל הבדיוקים. כמה השתבח שמושגיח עלינו. מה זה הדבר הזה? ומה זו כוחה בפיה? אותו דבר גם אנחנו, הכוח שלנו בפה שכמו התולעת הזאת. אז אמרו בגמרא סנהדרין ממחית, הוא מראה להן שמיר ושי שמיר מבחוץ, והן נפגעות מעליהן. שמיר היא תולעת של ידה, חותכים כל עובדי המקדש. ואז אמרו במדרש תהילים, מה התולעת הזו אין לפיה? כך ישראל אין להם אלא תפילת הפה. לכן, העצה לחתוך את לב האבן, לפעמים אמרנו קודם שהלב נהיה לב אבן, לב יבש, איך חותכים את לב האבן? הופכים אותו ללב בשר, והסיר אותי את לב האבן עם בשר, נתתי לכם לב בשר על ידי תפילת הפה. לכן רבי נחמן ניסד,
כל הזמן אדם, כל רגע פנוי אדם ידבר עם השם, בפשטות גמורה. חוץ מאשר שחרית נחה וערבית, כל רגע פנוי לדבר עם השם, כל רגע, כל רגע שיכול לפרש שיחתו לפני השם. כי העצה לחתוך את לב האבן זו תפילה, על ידי שמדברים אליו יתברך, מבקשים, מתחננים לבירור וזיכוך המוחין. על ידי זה נמשך הזיכוך השכל, אחר השכל, הוא לא הולך אחר תאוות המדומיות. תאוות המדומיות זה גלגל של דמיון פרוע, שתפקידו ליצור ענן בין האדם לשכינה. אחרי שאדם זוכה לזכך את הנפש, לקדש את עצמו, לשלוט ברוחו, זה הופך אותו לאט לאט להיות איש אלוקים טהור. אני אשאל אתכם, מה זה אינטרנט? מה זה מסך? זה תעתוע דמיון. אתה רואה שדמיון הזה הורס לאנשים את החיים. אבל זה עד שני. כוח המדמיין, או קבלה מבואר, כוח נורא מאוד. יש. דיברנו על זה כמה פעמים. הזכרנו על זה גם השבוע קצת. נגיע מזה יום שלישי בבאר שבע. יש. רמב״ם, שמונה פרקים, רבנו ארי בעץ חיים, שער אלון, הגר"א לספר איוב, רבי פנחס אליהו מווילנה, ספר ברית, ועוד, גם חלק בארץ ד' בלי נדר. 70 כוחות שבנפש, כוח 39 זה כוח המדמה, זה כוח מאוד מאוד נפלא, אם אדם יזכה לזכך אותו, לקדש אותו, לטהר אותו, לפעול נכון בכוח הזה, יכול להגיע לכל מדרגות של רוח הקודש, בעד מדרגות הנבואה ומעבר לזה. אבל אם לא מזכך אותו, נופל כל התאוות הרעות. כי טבע של האדם שנמשך אחרי כוח המדמה, שזה כלל הדמיונות שעוברים על כל אחד. מאיפה באו הדמיונות? נתאבו מאבונותיו המרובים. ככל שאדם חוטא יותר, נכנס בו מדמה שהוא הדמיון, וזה הורס לו את כל החיים. כי כל מה שעובר על האדם, כל מה שאדם סובל, זה רק בגלל כוח המדמה. שהוא הדמיון, שזה כוח הבהמיות, שנמצא אצל האדם מצד גופו האחור. ככל שנתאחר גופו, על ידי האביות וגשמיות והאבונות, כל פעם שנכנס למקומות לא טהורים, לא נקיים, לא טובים, עושה מעשים לא טובים, שהוא רק מחשבות, כן מתעבה אצלו כוח הבעמיות, שמשם נמשך לדמיון לאדם. עד שרוב רובן של בני העולם מונחים בדמיון גדול מאוד. אבא היה אומר משפט, לא יודע כמה הבינו אותו, אבל משפט נוקב מאוד. היה אומר ככה, באי לשנה, הגדילה. זה אחד המשפטים, נראה לי הכי חזקים ששמעתי בחיים שלי. היה אומר, באי לשנה, כדאי לכם לכתוב את זה. גדילה בעולם הזה היא טעות אופטית. זה מתנה גדולה מאוד, 100 מיליון דולר. שמשן נמשך על ידי האביות וגשמיות והאבונות, ככל שמרבה בהם, מתאבץ לכוח הבעמיות. שמשן נמשך הדמיון לאדם, עד שרוב רובן של בני העולם מונחים בדמיון גדול מאוד. וזה מה שמענה אותם בכל מיני עינויים. כי כוח הדמיון מוליך את האדם שולל למחשבה למחשבה. מה זה מסך? כל עולם המסך מה זה? דמיון, אתה יכול לחוץ יד למי שימצא שם, יכול להגיד לו שלום, מה? כלום. אלא מה? זה תעתוע של דמיון. וזה מה שהורס לאנשים את החיים. שמשם נמשכות כל העבירות שאדם עובר. משם נמשכות כל מחלוקת ומריבות. היא חשבה שבעלה אמר ככה, והוא חשב שהיא אמרה ככה, והוא חשב, היא חשבה, זהו, מפה נגמר העולם. ולכן צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה שהוא כוח הבעמיות שנמצא בו. ולעלות אל השכל, מה זה השכל? ההיגיון האלוקי, ההיגיון הטהור, שההיגיון הטהור, השכל הנקי שהשם נתן לאדם, הוא עצם עצמיות אלוהותו יתברך. כי באמת כל הבריאה זה רק לבוש אליו יתברך. לגבי אינסוף ברוך הוא, כי דבר גדול ודבר קטן אינו נעשה מעצמו, אלא בהשגחת המעציל העליון. כל... כי הכל זה אלוקות, ואלוקות זה הכל.
זה השלמות שאדם צריך להגיע אליה, שתמיד ירגיש את אמיתת מציאותו יתברך, איך שמסבב אותו, מסבב את כל הבריאה כולה, ונמצא בתוך הבריאה, שזה השכל האלוקי שאדם צריך להגיע אליו, ורק לחשוב ממנו יתברך, ולהיות בטל ומבוטל אליו יתברך. ואז אדם כזה, כל החיים שלו אחרים לגמרי, כי הוא חי רק כמו יתברך. וזה התרגיל שאדם צריך להגיע בזה העולם. אז מה זה יוצר לאדם? יוצר לאדם מציאות שאדם כל הזמן דבק בשכינה הקדושה. שאין אדם שום דבר זולת רצון השם. כשאדם חי במקום הזה, הוא נכנס לממד אחר לגמרי. נכנס לממד של שמחה, של תענוג, של אור השם יתברך שמתגלה בו. ושימשך אחרי המדמה, של אחרי הדמיונות שבאים יצר, כל מיני מחשבות לא טובות, לא מספיק נזהר. אז הוא לא מבטל את עצמו להביא לברך, נמשך אחרי הדמיון, זה בחינת שרירות הלב, הוא נהיה חשוב, הוא נהיה כל מיני נכבודוס, מיותרת, רוח שטות של גאות, כיכר הבינה והשכל בתוך הלב. כמו שאמרו בירושלמי, ירושלמי תרומת פרק ח', כל האיברים תלויים בלב, כיכר הלב, כי הלב עיקר האדם, אם לטוב אם לרע, כמו שאמרו בסנהדרין כ"ו, הלב יודע אם לעכל, אם לעכלכלות, אומר רש"י, ליבו של אדם יודע אם לעכל, אם תכוון, או לעכלכלות, לעבור על הדת. גם הוא בפסיקתא דרב קנא פרק ט"ז, תספרו איתי, הלב רואה. מה זה? אחד. הלב שומע, שתיים. הלב מדבר, שלוש. הלב יודע, ארבע. הלב עומד, חמש. הלב נופל, שש. הלב מהלך, שבע. הלב צועק, שמונה. הלב שמח, תשע. הלב מתנחם, עשר. הכל תלוי בלב. מדרש רבה הוסיף 50 לשונות על הלב. בקהלת רבה. כי הלב זה עיקר האדם. תראו מה אומרים העולם, כל הלכה שאין ולאו רפיה בידך פוק חזה מעמד דבר. מה אומרים העולם? תראו מה אומרים העולם. אם אדם נמשך אחרי השכל האלוקי שבלב, מה זה השכל האלוקי? זה היגיון הטהור, וכל דבר מכניס שיפוט שכלי, זה מביא אותו למדרגות נפלאות. לכן אדם כזה לעולם ועד לא ייפול לחרדות. מה זה חרדות? איפה יושב החרדות בנפש? כשאדם נופל מהשכל וההיגיון, למקומות האפלים של כוח מדמה האפל. לכן אסור ליפול אף פעם מהמדרגה הזאת. המקום שיהודי זה היגיון נקי וטהור. בסגולה לזה, להיות תמיד מחשבות טהורות. תמיד. הרבי כותב, הרבי מלובביץ' כותב, תמיד, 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 אבל תמיד, תמיד. לחשוב רק טוב. אחד מהדרכים, השיטות והעצות. אפילו מי שחלה חס ושלום בחלדות לא טובות. גם מחלה ידועה ברמינה, שישלח רפואה שלמה כל עם ישראל. ביתמיד בריאותן בכלל הבריאים. אחד מהדרכים לצאת מהמחלה הידועה ולעקור אותה מהשורש, זה לחשוב טוב. לא לצאת לגיטימציה לרעה. אדם שחושב לא טוב על העסק, כל מה שהוא חושב יקרה. חושב רק טוב, יהיה רק טוב. תחשוב טוב, תדבר טוב, יהיה טוב. בשס, בבבלי יוקם, בהמצאנו לעולם, על יפתח אדם פיו לשטן. למה? כי יש לזה משמעות. אותו דבר בחינוך ילדים. לא יכול להיות שאדם ירד לדיוטות תחתונות, והילדים שלו יחפשו להיות קדושים. זה תרדד סתרי ואבונות. צריך למסור נפש על הקדושה שלנו. וזה נקרא זיכוך וברור כוח המדמם. ואז נכלל לגמרי באינסוף ברוך, ובליבו מגלה לו חוכמה עליונה. אמיתת מציאותו יתברך. ונחי קרי תבונתו וחוכמות, אבל להפך, אם אדם שחרר המדמה שבלב, אז יצרו מתגבר עליו. מה התגובה הראשונה שיצר הרע מתגבר על האדם? מה קורה עם האדם? איפה זה בא ידי ביטוי? רוצים לשמוע? אטימות הלב. הלב מתייבש. החשק בעבודת השם במכה אחת נסגר. מתפלל כמו עץ יבש, לא שום מרגש. להבדיל למה הדבר דומה? חשמל חי, אסור לגוע בו, סכנה גדולה. גם חשמלאי מוסמך, הוא יודע, בתחילו הורים איפה לגוע, אם לא לגוע, איפה זה סכנה תפשוט. חשמל זה סכנה. אבל אם השלטר למטה, כל ילד בן 3 יכול לטפס, לגוע, לשחק, לא יקרה לו כלום. למה? כן חשמל. אומר רבי חנן וסרמן, בקובץ שיעורים על מה שאמרו בקידושין קף, כך אמר לנו רבי שכר עליו השלום, גם אבא אמר ככה, כיוון שעבר אדם עבירה בשנה בו הותרה לו, אז שואל מה חיתיתי שהותרה לו, אם הדבר אסור הוא אסור, מה? אמר פעם ראשונה שאדם עובר איסור, נעשה תימות הלב, נעתם ההרגש, פעם שנייה כבר נעתם הלב, אז אין בעיה, יכול לעשות הכל.
אותו דבר, כמו החשמל הזה, שהשלטר למטה, אתה יכול גם לשחיק עם הקבלים, תחתוך אותם, לגזור אותם בשיניים, הכל בסדר. אני בחשמל חי, תמיד, אותו דבר. עם ליבו של האדם טהור, אין מקום לדמיונות של שטות. אבל אם חס ושלום לב יבש, למה כי כוח בדמה משתלט, זה מאוד מסוכן. לכן מה הסימן של האדם שהתחיל לזכך את כוח המדמה? החשק וההתלהבות בעבודת השם. החשק וההתלהבות בלימוד תורה. החשק וההתלהבות בקדושה. וזה מפתח שחייב לדעת אותו, לחיות אותו. אז שאדם, שיצרו של אדם מתגבר עליו, מה נעשה מיד? נעשה כלב האבן, שאינו מרגיש שום התעוררות לקדושה, ואין בו יראת שמיים, כי אצל הקדוש ברוך הוא חשוב רק הלב, העיקר הלב. כמו שאמרו בגמרא סנהדרין קופיו, קדוש ברוך הוא, רחמנא ליבא באי, כמו שכתוב בשמואל, ואדוני יראה ללבב, למה? כי בלב יש כוח להשיג עד האינסוף. אבל מי מעלים מהלב להשיג עד האינסוף? כוח המדמה, מעלים ומסתיר את האינסוף ברוך הוא. משל משך יצר הרע, שמשל מכניס באדם, הקמימיות בלב וספקות. מאיפה נולדים הספקות? אחרי שאדם נכשל בלב האבן ביצר הרע, ולא עשה תשובה, ואז הלב נאטם והתייבש, נהיה כמו עץ יבש, נולדים ספקות. אדם טהור וקדוש, הוא חי בעולם של ברור, בעולם של ודאי. בעשר בלילה אף אחד מסתפק אם זה יום הלילה, כולם רואים חושך. אבל בשבע וחצי ורבע לשמונה, הנה השקיעה, קצת הכוכבים, הנה ככה, הנה ככה. אז אתה יכול להתווכח. שמונה בערב אתה יכול להתווכח. ראשי יראים רבנו אותם, אבל ב-12 בלילה אתה לא יכול להתווכח. למה? כי כולם רואים חושך. ככה זה. וככל שאדם פחות נזהר, נגיד, בטהרה שלו, בקדושה שלו, אז מה קורה איתו? הלב מתמלא בספקות, לב האבן משתלט, ונעלם ההרגש, תודה רבה, עבדו חרמים. נעלם ההרגש האלוקי. לכן המלחמה שלנו הגדולה בעולם צריכה להיות על לב טהור ברעל אלוהים. לכן אם ראית האדם שמתעורר הלב שלו לעבודת השם ביותר, סימן שהוא התחיל לפעול ראש ונכון לזכך לב האבן. עכשיו בואי נגיד לכם סוד. מי שזכה כבר להתחיל לזכך את החלק הזה ולעורר את הלב, זכה לדבקות ולקרבת השם. מה הוא יצטרך ושכינה לא תעשה בשבילו? תרם יקראו ואני אענה, עוד הם מדברים ואני אשמע. וזו העבודה של יהודי. לכן לא צריך להתאבד על שום דבר גשמי. גם לא על פרנסה. צריך פרנסה, חייב פרנסה. זמן מוגבל, תקציב זמן וזהו. מעבר לזה חבל על הזמן. הזמן יקר מדי. לכן כל חלק בחיים. אדם שחושב ככה ומבין ככה, חי בעולם ברור, בעולם נפלא מאוד. ואין אומר, עכשיו לא מרגיש שום אלוקות, כי הלב נעשה מובן, כמו בין הזה שאין לו שום הרגשה. כשעושים משירות הלב משבר ליבו לב האבן, איך עושים את זה? איך משברים את לב האבן? זה כוח התפילה, הדיבור עם השם. וזה כוח ההתבודדות. אז זה יסדר בנחמן את ההתבודדות. לפרש שיחתו לפני השם, אפילו בבית, אפילו תחת השמיכה, לא משנה. לפרש שיחתו, אתה נוסע באוטו, תדבר עם השם. אבל שים לב שום מסך בדרך לצד אותך, שום ראייה, שום עניין, לשמור את הקדושה שלך. ואז נכנע כל חלק של לב האבן. וככל שאדם זוכה לזכך את הלב שלו, על ידי תפילה, זה שמדבר אליו יתברך, זה כמו התולעת השני הזאת. התולעת שמיר, מה היא עושה תולעת שמיר? היא מרוק שלה מבקעת כל הסלעים, נכון? אותו דבר, התפילה שלנו, כוח שלנו בפה שלנו. ומה זו כוחה בפיה, כמו התולעת הזאת. כוח שלה בפיה גם, אנחנו כוח שלנו בפה שלנו. לכן צריך תמיד לשמוע קדושת הפה, אומרת הגמרא לעתיד לבוא, מי מעיד על אדם? קורות ביתו, קירות ביתו יצא בהבניו. הקירות של החדר שינה,
המנורה שבגג, הידית של החדר שינה, המזרון, השמיכה הכרית, הציפית, השקע של החשמל, הראש של המיטה, הרגליים של המיטה, הדיקט של המיטה, השולחן, הכיסא של האדם, הם מעידים על האדם. בעולם הזה אין להם פה, שם יש לכולם פה. באמת אפשר להבין את זה, כי בכל דבר שניצוץ אלוקי, ניצוץ את זה ודאי שיש פה. כמו שיש לאדם פה לדבר, וכל הדומה עם צומח אחד מדבר, בפן הרוחני לכולם יש פה. ואז הם מעידים על האדם, קירות ביתו, קורות ביתו. זה מפתח שאסור להפסיד אותו. בינו הולך אחר תאוות המדומיות, הולך אחר השכל. מה זה השכל? זה האור אלוקי, זה היגיון הטהור. זה היגיון הטהור. אבל יש כאן כלל. אי אפשר לחגוג בשתי חתונות בו זמנית. איך כתוב שם פרשת תולדות? ולאום ילאום יאמץ. אומר רש"י, לא ישבו בגדולה, שזה קם זה נופל. כך אמרו גם בנביא ביחזקאל, ימלא החרבה, לא נתמה לצור לנו חורבנה של ירושלים. אי אפשר גם להשתולל בעניין העולם הזה, ולרוץ אחרי כל התאוות של העולם הזה, וגם לבקש תורה וקדושה, זה לא ילך ביחד. זה לא ילך ביחד. לכן צריך להתחבר לאותיות הקדושות של התורה. זה גם על ידי דיבור פשוט עם השם, וגם גרסה בתורה ותפילה וכל מה שיכול. יש אחד יכול כמה פרקי תהילים, אחד יכול לזכות גם כמה פרקי משניות, אחד יכול גם כמה סיפורי צדיקים, אחד יכול גם כמה דפי גמרא, וכמה פרקי משנה, וכמה סימנים בשולחן ערוך, יכול קצת יותר גם רמב״ם, גם טור בית יוסף, וישר פוסקים, יכול גם זוהר, גם ספרי קבלה וחסידות. מה שיזכה לחטוף זה מתנה גמורה. והעיקר זה באמירה בפועל. וזה מתנה מאוד מאוד גדולה. שזוכה להבין ולהידבק באותיות הקדושים, גם אם אלו שומר את הקדושה שלו, תודה רבה. הוא שומר את הקדושה שלו, במה? בדיבורים אסורים, מפה דובר נבלה, גם ברגעים מסוימים, אומרת הגמרא צריך לשמור קדושת הפה. גם ברגעים הכי עדינים, תמיד ישמור קדושת הפה. תמיד יזהר מאוד מאוד מדיבורים לא טובים, תמיד אף פעם לא להוציא מילים לא צנועות, דברים לא טהורים מהפה, תמיד תמיד להיות טהור, תמיד להיות קדוש, תמיד להיות קדוש. איזה יופי, ואז אדם זוכה ששם השם שמהווה ברוך הוא מתגלה בתוכו, גם בוצר החיים, פרשת ואתחנן נביא גם נוסח חסד, אדמור מקומרנה. אז שם הוא מביא יסוד גדול. שהיו שואלים לבעל שם טוב, כל מיני שאלות של גילוי סודות ונסתרות, היה פותח רק הספר הזוהר, מסתכל, והיה משיב לו שואל, כל מילה בסלע. איך הוא מסתכל, מה כתוב שם? זה, אני לא ארחיב בזה הרבה, רק אומר מילים אחדות. זה מצאנו אצל כמה, אם יש בעוונות גם הרבה מגידי שקר שמשתמשים בזה, זה סתם משחק שהם עושים. רוב העולם לא יודע בזה. המעט שיודעים אנשי אמת, שבאמת יודעים, איך זה עובד. או אנשים שואלים בתהילים, בודקים, או למשל בכל מיני כאלו. יש בזה קצת כמה דברים, אני אגיד בזה משהו. מי שבאמת יש צדיק וחסיד, בגדול בגדול כל ספר שנכתב בקדושה וטהרה ממש, בלי שום פנייה, אפשר דרכו לקבל תשובות. לא צריך דווקא משהו כזה או כזה, אפשר גם... כל דבר שנכתב נקי וטהור, אפשר. בלי שום פנייה אפשר לקבל שם. רק, זה תלוי גם במוח של השואל. על דרך אורים ותומים. כהן מסייע. ככה אמרו בגמרא, יש משקל גדול לכהן. גם יש את הרוח הקודש שיש, גם האורים ותומים עצמם, וגם הכוח של הכהן, גם הקדושה שלו. אותו דבר גם השואל, שהוא נקי וטהור וצינור שלו נקי, בכל דרך התנוצצות והרעת דרך האותיות. לא מחייב שעכשיו נפתח ספר וכתוב מה שאנחנו רוצים לומר. אבל דרך בחינה מסוימת שמסתכל באותיות, האור החוזר שיקבל לעשות ככה וככה, ויגיע ככה וככה, ויהיה 1, 2, 3. וזה 1, 1. אבל זה לא כל אחד, זה לא כל... לא שווה בין המוחות, בוא נגיד ככה. צריך להיות בעל שיעור קומה,
בעל מדרגה, אצל בעל שם טוב זה היה נפוץ מאוד, והם רואים מספר עולם והצופו. והוא אומר, הפתח ספר, זוהר קדוש, גמרא, או כל דבר, לומד משהו, תוך כדי לימוד משיב לשואל. ושהיה שאלות של קליפה, שסיתרה אחרה, היה הלך לשירותים. פעם אחת באו עליו שתי נשים, שהיו 10 שנים עגונות. זה לא כמו היום יש טכנולוגיה וטלפונים ותקשורת. ומתי 50 שנה זה, מה היה בעל? מי ידע מה זה? הם באה לי מצב 10 שנים לחזור הביתה. חי, מת, אנחנו יודעים מה נעשה. ותתר להם מתחתן, לא יכול להיות, ואם יבוא מחר הבעל. הארגונות מסכנות, זה צער גדול. לדעת איפה עומדים. מסכנה כמה תהילו, כמה חיפשו, לא, כלום. יש סיכוי בכלל, מה נעשה? באו בשברון גדול, הסתכל בספרים, לא, לא ראה, הבנתי, זה נפל בקליפה. הלך לבית כיסא, תקף כמה דקות, חזר מעלה. את בעלך נמצא במדינה ההיא, בעיר ההיא, ברחוב כתובת ההוא, נפל עם איזה גויה. לכי אליו, אם כך וכך אלו הרבנים החכמים, ירקיבו בדין, יעמוד יעשה גט. ואת ככה וככה, נתן להם כל אחד פרטים מדויקים, אחד לאחד. כך גם היה הגאון הקדוש בימי רבו חזירה. פעם אחת אבא סיפר לנו, היו יושבים עם אבא סאלי, זה דברים שאבא סיפר, בתקופה שהוא היה אצל הרב. יושב עם הרב, והגיע איזה אבא אחד, שהיה בוכה. היה בוכה שכבר כמה ימים לא מוצאים את הבן שלו. אחרי אז נעדר, איזה שבועיים. המשטרה וכוחות הביטחון דאז, במדינה הפכו את העולם ולא מצאו את הבן שלו. היה בחור טוב, בחור צעיר, לאחר צבא, ולא יודע מה עבר עליו. ונעדר בפחד גדול, זה שבועיים, שבועיים וחצי, הוא שמע על בבא סאלי זוגי אלף. הוא עושה להסתכל, להסתכל, קשה לומר את זה, הוא עושה לי אמר, זה גדול עליי. לחץ אל הבן שלי, רבי מאיר, בבא מאיר. והוא אמר, קשה לומר גדול על בבא סאלי, בבא סאלי זה היה כמו, כמו כל יכול, השתבח שלו. כל היה אצל הצדיק הזה. אבל אומר לו, והוא לא הסכים, אני יכול לדחות אותך בקש, תגיד לו אבא שלח אותנו. הייתי אצל אבא בנתיבות, אבא שלח. ישמע כיבוד הורים הוא יעשה את זה. טוב. הגיעו לרבי מאיר לאשדוד, בבא מאיר, הבית שלו, מי שזוכר, הוא יגר בקום הרביעית. עכשיו, מה נכנסו אליו? שלום עליכם, כיבוד אותם בכבוד, דחה אותם בקש. הוא בא נחשב מנתיבות, מה אבא אבא שלח? אבא אמר, חילה, יאללה, כיבוד הורים, יאללה, בסדר. מה טוב, רגע, לקח איזה דף, עצם את העיניים, תרכז 3 דקות, לקח דף עת, כתב להם מדינה, העיר, כתובת, מספר בית, צייר להם איך הבית נראה, הוא יש שם בניין 5 קומות, הוא נמצא בקומה השלישית בחדר העשירי. מהמדרגות הם לא תוכלו להיכנס, כי יש שם שמירה כל הזמן, אבל הערב ב-10 יש לכם מטוס, תצאו לשם, תצאו 12 אנשי צוות. מכירו להם את כל הסלול, איך לעשות. אתם מגיעים, זה יבוא מפה, זה מפה, זה וזה וזה מקטרים סביב הבניין, אלו שתי אלו מטפסים, הוא יהיה בחדר ההוא, זה מה שמזריקים לו, שמים אותו במזוודה, משלשילים אותו למטה, טק, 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 תראה להם את כל המהלך. ועוד 4 ימים, יום פלוני, אתם תבואו לכאן, תעדכנו אותי, יחד איתו. עשו ככה בדיוק, תפר להם את כל התיק. התארגנו על המבצע מיידי, כוחות הביטחון שיתפו פה אלה בהכל. 3 ימים אחרי, היה בחור בארץ. באמת הוא היה שבוי שם. הולכו להוציא אותו רגיל, כי הרעש ובלגן. הצליחו, טיפסו ב2 בלילה, קומה שלישית מבחוץ, חבלים. הרכיבו את הכל כמו שהוא בנה להם הכל. זה שפה עולם, זה לא... אבל זה כוח של צדיקים שהם זיקחו את עצמם לגמרי. זה לא מטרה. ואסור שזה יהיה מטרה. אבל בלתי נמנע מי שכל מהות שלו זה תורה לשמה, שאפשר גם שזה יהיה. דרך אגב, זה לא תופס מקום. מי שתופס מקום זה לא טוב. תראו מה אני עושה. אני לוקח, מה אני מחזיק? טישו, נכון? עשיתי אחד, מה קרה? מה קרה?
יצא עוד אחד, עשיתי עוד אחד, מה קרה? ואני אעשה עוד אחד, הופ. בלי להתכוון, אני לא צריך להתכוון שיצא השני, בעצם ששלפתי נשלף, נכון? ככה זה עובד. מי שעובד לשמה, בלתי נמנע, בלי להתכוון, מגיעים למקומות האלו. אבל זה צריך הרבה הרבה רצף בלשמה וטהרה ודבקות. ואסור לעשות שום טעות בדרך. אבל אם נכנסים פניות, חס ושלום, מנסים להזכיר מחשבות של אגו, מחשבות לא טהורות, דברים לא נקיים, הכל נופל בדרך. העבודה של יהודי להיות כל הזמן, כל הזמן קדוש, קדוש, קדוש. העבודה של יהודי להיות תמיד תמיד קדוש. העבודה של יהודי להיות ממש ממש קדוש ותמיד. עכשיו תראו את השלב הבא. אז אחרי שראינו את הנקודה של זיכוך הנפש, ושליטה על המחשבות, שליטה על המחשבות, על האדם כל הזמן, ולהיות תמיד ליבו של האדם טהור וקדוש, בלי שום פנייה, בלי שום כחלוס רק, אפשר שהלב יתחבר למעלה. ואז אמרו בגמרא הקדושה, אור שברא הקדוש ברוך הוא, היה אדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו, כיוון שראה שעתיד רשעים לעמוד, עמד וגנזו, ואחד גנזו, בתורה הקדושה גנזו, נקרא אור הגנוז. כשאדם הצדיק לומד תורה לשמה, צופה מסוף העולם ועד סופו, לכן גם אפשר לתת תשובות על כל נושא, וכן, הביא הרב הקדוש רב נחום מצ'רנוביל, מורניים. אז למדנו מכאן כמה נקודות של דבקות, לדבוק עצמו לאור הפנימי של האותיות, לנשמת האותיות, מחשבה, דיבור מעשה, לקשר נפש ורוח ונשמה, חיה יחידה בקדושה ובטהרה. וזה על ידי זיכוך, נפש שבהמית בכלל וכוח המדמה בפרט. איך מזכחים כוח המדמה? השלב הראשון מה אמרנו? מה אתם צריכים לעזור לי? על ידי שעולים לשכל ולהיגן. כל דבר שיפוט שכלי. נכון? לא נכון. לכל דבר. באים לאכול בטח? למה לא? אולי באמת לא צריך עכשיו. לא בגלל קלוריות. מיותר. לא כי זה אסור, זה בדץ, אין בעיה. אנחנו לא מדברים על איסור. פשוט שלא. עלינו כבר מעל. אם צריך, בטח, למה לא? אם לא, אז למה כן? אם צריך, רגע, מה מברכים על זה? מזונות, זה אדמה, זה שהכל. זה רגע, מברך. יש אומרים שהכל נהיה מדברו, בכל שהכל יחווה, שהכל, חסדים והגבורות, והדינים והמיתוק של כל הדינים, הכל נהיה מדברו, הכל נהיה בדיבור שלו. מתי כל החסדים, כל הדינים בגבורות בדיבור שלו. זה נפלא זה. אז זה פותח לנו עכשיו מפתח מאוד מאוד גדול. דרך אגב, זה גם מתחבר לנקודה של הפרשה. השם של הפרשה הוא בעלותך. מה זה בעלותך? מבטא עלייה ממצב נמוך וקבוי למצב של עלייה והערה גדולה. כמו מה שדיברנו עכשיו, על ידי שאדם נכשל מדמה שלו אחור, איפה זה בידי ביטוי? שהלב נסתם, נכון? נאטם הלב. איך אנחנו מזהים אדם במצב שלו, כמה בירר וזכח כוח המדמה, אם יש לו חיות, מתלהבות וחשק, או קרוי, זה בדיוק העניין שבעלותך, בעלותך את הנרות. דרך אגב, הבעיה אומר, הנרות זה נשמות, מי זה נשמות? הילדים היקרים שמפקדים ביד האדם. צריך כל הזמן לחשוב איך בעלותך את הנרות, איך אנחנו מעלים את הילדים, גורמים להם להתעלות, להיות תמיד עם בני העלייה. איך אנחנו עושים את זה? אל מול פני המנורה, שיביתי הווי לנגדי תמיד, תמיד לראות את השכינה הקדושה. יפה מאוד. העלייה הזו מבטאת גם את מצבו של כל יהודי בתקופה של אחרי חג מתן תורה, לאחר פרשת נשוא. מה הקשר נשוא? כי נשוא רומזת לשון התנשאות,
והעלייה נשאו את ראש, להגביע החשיבות כתוצאה מלימוד התורה הקדושה, שהתורה הקדושה מרוממת את האדם. יש הרבה נבחיה, שמר שם במדבר, כאן בפרק ח' פסוק ב', לא שהקדוש ברוך הוא צריך לאור שלנו, לשנעיר לפניו כדי שיעיר לנו השם במדבר בעמוד האש, כדי לעלות אותנו בפני האומות, מעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה, העירו שבעת הנרות. אומר רבי נבחיה, לשון מעלותך, השם שהשלהבת, שהיא עולה מאליה. חכמים זר, לשים אותו מלשון עילוי, שכך אמר במדרש תנחומה בעלותך, בעלותך, אמר הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך להורה שלכם, לשתאירו לפניי, כדרך שהערתי לכם במדבר עמוד האש, כדי להעלות אתכם בפני האומות. יאמרים, האומות אומרים, איך ישראל מאירים לפני הקדוש ברוך הוא, כפי שמיר לכל, ולא מתוך החושך הוצאתי אורה. אני צריך לאורה שלכם. העיניים שבאדם יש בתוכן לבן, ואדם לא רואה מהלבן, לא רואה מתוך השחור. ואדם ברא כזה, תולדת האש של מעלה, והוא יוצא ומביק לכל העולם, שמוד מות החיות מראים כגחל אש בוערות, כמראה לפידים, ומנה שיוצא ברק. מביק לכל העולם. ואיני צריך להורה שלכם. ולמה ציוויתי אתכם? בשביל להעלותך, כדי להעלות אתכם בפני האומות. איזה דבר נפלא ראינו עכשיו ברבינו בחיי הזה. התהליך הזה מתעשה מאוד בשבוע של פרשת בעלותך, בשבת הקדושה הזאת. וזה רמוז כמובן בשם של הפרשה. ולכן אשר האדם שעוקב על הפרשה עוד מאוד. תמיד בזמן שקרא את התורה, היה רגילה בקדוש רבי יורם מיכאל אומר, סוד עצום, מתנוצץ הערה של מתן תורה בזר אנפין. ומהגרון של החזן בוקע הכל, זה לא של הגרון, של שכינה הקדושה שמתלבשת לגלות את התורה הקדושה. לכן אם תראו אדם שתמיד מרוכז בפרשה, הוא עוקב עוד ועוד, גם בלי להיראה אותה, הוא עוקב עוד ועוד אחרי החזן, מוח שלו מאוד מהיר כל השבוע בתורה. ושאדם ישן בפרשה, אומנם זה שינה מאוד מתוקה, יש איזה טעם מיוחד, לפחות מחזן טוב, אבל זה גם מסוגל להרדים את המוח והלב בעבודת השם כל השבוע. כשאדם מרוכז בפרשה, זה מעלה גדולה. ובנוסף לכך, הפרשה מכילה עניינים שונים שגם הם מבטאים מצב של העלייה. ממצב של העלייה למצב נוסף של העלייה. החל מפרשת המנורה, שהעלאת הנרות על ידי הכהן הגדול מאירה את כל העולמות, ממשיך הפרשה, קידוש הלווים לעבודתם ותנופתם והעלאתם כלפי מעלה, מניף, נכון? מוליך ומביא מעלה ומוריד, העלייה הזאת, בשני מוזכרת העברת הקדושה מהבחורות, והעלאה של הקדושה למצב שבו שבט לוי מוכתר לשליח של עם לעיסוק בעבודת השם, בשלישי של הפרשה מתוארת הקרבת קורבן פסח במדבר, בפתרון לטמאים שיכולים לזכות בעלייה מתוך הטומאה שלהם, אז עוד העלייה, ראיתם? והקרבת קורבן פסח שני בחודש אייר, להשלים את אשר הפסידו, אז זה אומר הרבי מלובביץ' ללמוד שאין ייאוש ואין אבוד, זה יפה זה. ברביעי מתואר מסע מחנות בני ישראל שנפתח על עליית עמוד הענן כלפי מעלה. בעיתות לכך שצריך להתקדם ולעלות תחנה נוספת במסע לארץ ישראל. אז עוד העלייה. בחמישי מתוארת העלייה של יתרו שעבר תהליך גיור. ומשה רבינו מציע להצטרף איתם ולעלות איתם לארץ ישראל. לך איתנו ואיתנו לך כי אדוני דיברתו וישראל. נכון? בשישי מתוארת יסוד, עלייה ותקומה של השכינה לכל המחנות, קומה אדוני ויפוץ אויביך, אבא אומר שיש חצבה עמודי השבעה. מה זה חצבה עמודי השבעה? שיש שבע ספרים, בראשית שמות ויקרא במדבר הדברים, זה חמש, איך שבע. בראשית שמות ויקרא שלוש, במדבר עצמו שלוש, איך שלוש. מתחילת במדבר, עד בנסוע אהרון, זה חומש רביעי. ויהי בנסוע אהרון לבד, שתי פסוקים האלו, זה חומש חמישי. מאחרי ויהי בנסוע הצוף החומש, זה חומש שישי. ספר דברים, חומש שביעי. צבא עמודי השבעה. ויהי בנסוע אהרון, ספר בפני עצמו, כך אמרו. בהקשר לחיית קברות התאווה, מתאר כתוב את העלייה,
של 70 הזקנים ממצב רגיל למצב של נבואה, והצלתי מן הרוח אשר הרחם והצלתי אליהם, זכו לעלות לדרגה של נביא. מי יש פשוט לפוח להיות נביא, זה עלייה גדולה מאוד. ניתנה, וזה מרוח הנבואה שניתנה למשה, נשפע גם עליהם. זה לעלות עוד 72 איש ממצב של איש פשוט לנביא. ובשבים יותר את העלייה של משה רבנו, כאשר הדרגה שלו מוגדרת על ידי הקדוש ברוך הוא, דרגה גבוהה ביותר שיש. פה אל פה, לדבר בו. הוא מראה ולא בחידות, ותמונת אדוני יביט. גם שם הגמרא מוסיפה משפט, מבהיל את הנפש. אומרת הגמרא, תראה מה זה. מי לנו גדול ממשה? זה מדרש רבה. שכמה שהיה גדול, כמה היה צדיק, כמה היה חסיד, כמה היה בעל מדרגה, לא נשתבח אלא בענווה. לא נשתבח אלא בענווה. ענווה, ענווה, ענווה. וענוותך תרבני, וענוותך תרבני, וענוותך תרבני. איזה מתנה הזאת. המסר השולם מהפרשה, של כל יהודי להדליק את האש הפנימית שבקרבו ולהעלות את האור שלה. בעלותך עד שלב עולה מאליה, שתשלהב את עולה מאליה. ודרשו רבותינו מכאן שמעלה הייתה לפני המנורה שעליה הכל עומד ומיטיב. היה איזה עלייה, איזה מדרגה עולה, עוד עלייה. אז בואו נחבר את כל הדברים לעירייה אחת. הידי שאדם מסכך כוח המדמה, נכון? מעורר את הלב, למה? אז מברר את התימות הלב, מסתלקת, נתתי לכם לב חדש, לב בשר. וזה בא לידי תפילה, ששופך ליבו לפני השם. מסכך ומקדש את הנפש שלו. הופך את עצמו להיות כלי קודש. איזה יופי. איזה יופי, איזה יופי. וזה מפתח של העלייה. אומר הבעל שם טוב. שאלתי פי משיח, אמת היה אתמר? השיב לי המשיח, וזאת תדע, בעת שהתפרסם לימודך והתגלה בעולם והפוץ מעייתך החוצה. שלימד אותך והסקת, ויוכלו גם הם לעשות ייחודים ועליות כמוך, אז יכלו כל הקליפות ואת רצון וישוע. איך זה, מה זה, אנחנו יודעים ייחודים, לא יודעים כלום. שיהודים מדבר עם השם הכל דבר, זה עצמו נעשה ייחוד, כמו שאמרתי לכם, כל הזמן, כל הזמן לבקש את קרבת השם. ותמעתי על זה, והיה לי צער גדול, אומר הבא שלו באריכות הזמן, כל כך, מתי זה ואיך אפשר להיות? מה שלמדתי שם שלושה דברים, סגולות ושלושה שמות. ואז הוא מתחיל להסביר איך על ידי הדיבור הפשוט עם השם, אנחנו יכולים להגיע למקומות נפלאים ביותר. באוצר החיים מביא עוד איזה משפט, ואף שבאמת גילה לנו מרן אלוקי הבעל שם טוב כמה חוכמות רמות וקדושות נפלאות מפלאי תמים דעים, אשר עין ראתה כל אלה, שרעין ראתה כל אלה, כלום בדרכי העבודה, תמימה ביחודים נפלאים, לימוד תורה, בתפילה, בפשטות, מדרגות נפלאות, בענבה, וירת חד, קדושה וטהרה, ויד שפיו, וכו' וכו'. התהילה עליה לידי שימוש צדיקים אמיתיים, אדם זוכה בכל זה. טוב, מה המסקנות שלמדנו מהיום? שיהודים מנהל את החיים בקדושה, בטהרה ובפשטות. בדיבור פשוט ותמים עם השם. אחד, שתיים. נזהר מכל ירור עבירה. ויהיה אשר יהיה. קל וחומר כל טעות בה, חדר שלום קדושת העיניים. וכוח המדמה, לזכך אותו ביותר. איך על ידי שמשליט את ההיגיון הטהור בכל דבר. ולהיות כל הזמן הדיבור שלו עם השם יתברך. נזהר מכל רבב שחת. ולחשוב כל דבר איך הוא משמח. את השם יתברך, איך הוא עושה נחת רוח ליוצרנו. זה יביא את האדם למקום נפלא, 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 נפלא. בכל רגע פנים שיכול, לגורס בתורה. גם הוא לא מבין. עצם הדיבור פועל רושם. אדם יכול לעשות סדר של משניות, השרב.
תדעו לכם, זה שאדם מנצל את הדקות העיקרות האלו, זה עצמו מבטל כל הקטרוגים מעליו. זה מבטל כל מראים וישים מעליו. מטהר את הלב. וזה מקדש את הנפש מאוד. גם יותר מזה, שילדים רואים שאבא שלהם מנצל כל רגע. אי אפשר שהם יישארו במקום אפל. זה אוטומט לבד יוצר בהם כוח עליון מאוד. כוח עצום מאוד, כוח חזק מאוד, כוח של קדושה מאוד מאוד גדולה, כוח מאוד מאוד נדיר, זה מפתח מאוד מאוד גדול שהוא חייב ללכת איתנו. כלומר, עד שנסביר להם ונעיר להם, קודם כל נפעל בעצמנו. היה אומר הבעל שם טוב הקדוש, הזכרנו איזה יום שני, ההילולה של הבעל שם טוב, הזכרנו באשדוד, שהזולת זה הראי שלנו. כשאנחנו רואים את הזולת, אנחנו רואים למעשה את השקיף של עצמנו, כמו למשל אדם שבא מהעבודה, אז היה בו מוסך כל היום, תחלך כולו בגריז, יעמוד מול הרי, מה הוא רואה? אדם שמולך בגריז, הוא בא מהמוסך, אבל הוא כמו חתן, מה הוא רואה? כמו חתן. אז כשאנחנו רואים את המעלות של הזולת, סימן שבתוכנו יתבררו הדברים. כשאנחנו רואים חסרונות של הזולת, סימן שהחסרונות הם בתוכנו. אנחנו לא צריכים אף פעם להגיע בבית, לא צריך להעיר לכלום, זה רק לשבח אותה. לשבח אותה ולפרגן לה וכל הזמן לרומם אותה. לא צריך להגיע לביקורת בכלל. זה צריך להיות בינינו, בתוכנו, שבתוכנו זה מתנהל, דברים נעשים מעליהם. ואז גם כשאדם בתוכו מבקר את עצמו הנכון, השם נותן את אמתו על הבריות. ויש לה יראה גדולה מצד יראת כבוד. לא פחד של אימה, אלא יראת כבוד מבעלה. אף פעם לא תרים גבה עליו, אף פעם לא תזזל בו. תכבד אותו מאוד, אבל מאוד מאוד. תהיה מאוד מאוד רגישה עליו, וערנית לצרכים שלו ביותר. וזה מפתח מאוד מאוד חשוב. לכן כל אשר מחפשים קרבת השם, לגשת אל הקודש, אסור לנרתע. לאורו כל הזמן את התשוקה של עבודת השם, של יראת שמיים, והעבודה הפנימית, עבודה הפנימית, עבודה הפנימית. לחתור חתירה נכונה להיכנס כל הזמן לבקש רחמים מהשם, ולכן אשרי אדם שכל הזמן מקדש את הנפש שלו, מטהר את הלב, מנצל את הזמן. אם יש לכם זמן פנוי, שמעו שיעור תורה. עכשיו אתה נוסע באוטו, חבל לבזבז את הזמן, לך שיעור על הסדר, כמה שיכול להיות ליבות האור, חס ושלום, שלא יהיה טעות, קרה זה טעות, עצור רק את החיים, תעשה וידוי, תעשה תשובה, כמה לך יותר זה לא יהיה, הלאה תמשיך. אבל אחרי תשובה תמשיך הלאה. ואז אתה מזכה לכל המעלות. וזה הרמז של הפרשה הנפלאה, של פרשת בעלותך. העלה נרותיה, שבעה נרותיה עליה, שבעה מוצקות לנרות אשר על ראשם. הקדוש ברוך הוא כולו אורה, מצווה לישראל לעשות לפניו מנורה ולהדליקה תמיד, כמו שעשה משה משכן ומנורה ובא השכינה מהקדושה, ולאכול משה לבוא לו למועד, למה? כי שכן עליו הענן, כבוד אדוני מלא את המשכן, ויקרא אל משה, בובו משה לו למועד לדבר את המשמע כל מדבר אליו, אז זה מה הדבר? בעלותך את הנורות. אמרו ישראל, הקדוש ברוך הוא ברח חמה ולבנה, שמרד כל העולם, חפץ שנדליק לפניו נורות, אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך לאורו, אני רוצה להעלות אתכם על ידי האור הזה. על ידי האור הזה מאירים את העולם. מי זה האור הזה? אחד, ליבנו. הלב שלנו כל הזמן להשתוקק אליו יתברך. תזכרו אחי וידידיי, מי שתפוס למעלה לא נופל למטה. דבר נוסף ביותר, זה הילדים היקרים. אבל בשביל שהילדים יהיו בני העלייה, אנחנו חייבים, אנחנו בעצמנו להיות בפנים. אנחנו צריכים בעצמנו להיכנס פנימה. דקדוק במצוות. אמר הגאון הרב שמשון פינקוס, חצק לברכה. מתי יתחיל עבודת השם שלו להתעורר ולהתעלות מאוד? יתחיל לדקדק מהברכות. זה יהיה כל ברכה שיוצאת מהפה שלו, ולספור אותם, קדושה, ביראת שמיים טהורה, כל שם היוצא מפיו, כל תפילה, כל דבר. פעולות הפשוטות האלו מזכחות את הנפש מאוד. אמר רבנו ארי למערכו, יכול להגיע לכל מה שהגיע,
הוא רק על ידי דבר אחד, שהזהיר מאוד ברכות העניינים, כמו שלוש דברים. על ידי שהזהיר ברכות העניינים מאוד, ועל ידי שהיה מאוד מאוד זהיר בתארה. התמדת התארה בכל עת. התמדת התארה. לא נפסס אף פעם, לא ניכנס אף פעם למקום אפל. חס ושלום שלא יקרה תקלה, היה תקלה, מיד לסדר אותה. לא לישון בלילה עם תומה, לא להגיע אף פעם לתקלה. היה איזה טעות עם מישהו או זה משהו, מיד לסדר הכל. עוד הקצה האחרון. להיות תמיד נקי וטהור. כלי קודש, ישרת בקודש. ומי שעושה ככה, כמו ירבו בישראל. אשר רבי שחיקו. אחרי מה העבודה שלנו היום, קבל לנו על מלאכות שמיים, ואור תורה קדושה ושלמה. זה שיעור של היום יהיה להצלחה, את האיש העיקר באברהם מרציאנו, ללא נשמת טוב הבן, טוב הבן, פרנסיס קמרו. מכאן נפטר עמו ישראל, ויהיה כל נחתו על יצרנו, אמן כן יהיה רצון. אשריכם ואשר חלקיכם, תדעו לכם יותר מהמעלה שלכם, זה שאתם מתמידים כל שבוע. אלו שמתמידים כל שבוע, אין קץ למתן שכרם. זה קרבת השם שאין כמוה בעולם. תדעו לכם, זה שיש לכם את השיעור קבוע ואתם מוסרים נפש עליו, זה יותר מאורעת קבע בבית מדרש. זה קביעות בבית השם שיש לה משקל וכוח אדיר לעשות ניסים ונפלאות על ידי כל השבוע. לכן השם שלא מפספס אף פעם, ומתמיד ומתמיד ומתמיד, ועל ידי זה נזכה לו כל מעלות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.